היי לכולם, היום אני רוצה לדבר על הידע שהגיע אליי לגבי הנשימה, משהו mind blowing מרתק. אני ישר אקריא את המסר ואז אני טיפלה יפרש אותו לפי איך שהבנתי אותו. נשימה. השאיפה אובייקטיבית והנשיפה סובייקטיבית. כאשר אנחנו שואפים, האוויר אינו נכנס עם פרשנות. הוא נכנס לגוף שלנו נקי. עובר דרך הפרשנות שלנו ויוצא באמצעות הנשיפה שלנו. אוקיי, בואו תסבירו. יש לכולנו רעיונות, פרשנות, שיפוטים, משיכות. כאשר אתם מכניסים אוויר, הוא מתערבב עם מה שקיים בתוככם, ואתם מוציאים אותו עם כל מי שאתם מכירים שאתם. אתם מכירים את עצמכם מתלוננים, מאוכזבים, מיואשים, מפוחדים, חסרי תקווה. אתם לוקחים אוויר עשיר באופציות. הכל פתוח בפניכם, ואתם מוציאים את אותם הדברים שוב ושוב. ולאחר מכן, אתם מתלוננים שכלום לא משתנה. בכל נשימה יש לכם אפשרות לשנות, אבל אתם מתעקשים שוב להוציא את אותו אוויר, כלומר, את אותה הפרשנות. אני אומרת להם, הכל טוב ויפה, נשמע מדהים, אבל מה לאנשים ולדברים האלה? נראה לכם שהם מודעים לזה? הם עונים לי, לכן יש אותך שתעבירי את זה. אני שואלת, מה קורה שאני נמצאת בחברה שלא מתאימה לי? כמו תדרים נמוכים, תוכן שהוא לא בשיח, הוא לא בשבילי. האם אני מתערבבת עם האוויר שלהם, עם מה שהם מוציאים וזה משפיע עליי? הם עונים, זה תלוי ברמת העוצמה שלך. הם מתכוונים לרמת האנרגיה, הם אמרו לי עוצמה אנרגיה. כשאת נמצאת לא משנה איפה, ועוצמת האנרגיה שלך גבוהה, ייקח זמן עד שהאוויר שאת שואפת, כלומר הסביבה עם התדר הנמוך, ישפיע עלייך. בעוד שאם הגעת כבר בעוצמת אנרגיה נמוכה, אז האוויר שתנשמי יהיה מעורבב עם התדר של הסביבה הנמוכה, כפי שאת קוראת לה. ואז הם מסבירים את הדבר הבא, הם אומרים חוק הדיפוזיה, פעפוע. מה שמשפיע זה מה שיש יותר ממנו. הם נותנים פה דוגמה, אם תקחי כוס גדולה שהיא מלאה בצבע כחול ותוסיפי לה כפית קטנה של צבע אדום ותערבבי אותם יחד, לא יצא לך צבע סגול, כפי שאמור לצאת, כיוון שיש יותר ובמסה גדולה כחול מהצבע האדום. הצבע יישאר כחול, האדום לא ישפיע על הכחול, הם הסבירו שהוא יתערבב עם הכחול והוא יאמץ את התכונות של הכחול, לפי מה שהבנתי שהם הסבירו. ואז אני עונה להם, אני מעדיפה שלא לקחת את הסיכון ולהימצא בחברה שהיא מתאימה לי. אין לי מושג מתי, כמה ואיך עוצמת האנרגיה שלי תישאר על תדר גבוה. והם ענו לי, את צודקת. יש לכם בחירה חופשית, והבחירה שאת בוחרת היא לשמור על העוצמה שלך. תבורכי ותודה על האפשרות להעביר דרכך את הידע. It is all my pleasure. עכשיו אני רוצה להסביר למה הם התכוונו. רגע, אני מגבירה לכם את המיקרופון. לפי מה שהבנתי שהם אומרים, זה ככה. שהם אומרים שיש לנו את כל האופציות, או שיש לנו שפע של אופציות, זה אומר, אנחנו לא מרגישים, אנחנו לא רואים את האוויר, כאילו אנחנו לא רואים את האופציות. אנחנו כל הזמן חושבים שאיך שאנחנו מורגלים להיות, ככה זה. השגרה היא אותה שגרה, בית אותו בית, חברים אותם חברים, פחות או יותר אותו דבר. פעם קורה איזה משהו חדש, איזה משהו מרענן, וגם לפעמים לא קורה שום דבר כבר הרבה מאוד זמן. מה שהם מסבירים זה כשאנחנו מכניסים אוויר, אנחנו מכניסים את כל האופציות שאנחנו רוצים לממש, שאנחנו אפילו לא יודעים שהם קיימים, אנחנו מכניסים כמו סוג של, אני קוראת לזה כמו קסם או נס, אנחנו מכניסים את כל מה שאנחנו בכלל לא חושבים שיכול להתקיים, ואז שזה עובר עיבוד דרך המערכת הפנימית שלנו, ואנחנו מוציאים את האוויר, אנחנו מוציאים אותו עם הגדים מסוימים, כמו למשל, וואי, זה בחיים לא יקרה, יו, כמה זמן אני כבר בזה, כל מיני הצהרות שמאוד מקבעות אותנו, או תלונות על עצמנו, על אחרים, בדיוק מה שהם הסבירו,
ואז אנחנו לא מאפשרים לאופציות החדשות להתקיים. עכשיו זה קצת נשמע, אז מה, אז אני אגיד דברים הפוכים, נגיד, ניקח עליי דוגמה, מה אני רוצה שעוד אין לי? אוקיי, אני רוצה לעבור דירה, נגיד. אז אני אומרת, אני רוצה לעבור דירה, אבל מצד שני יש לי איזה כמו, אני גם רגילה לדירה שאני מאוד אוהבת, אני גם רגילה לאזור, ואני מרגישה שכבר הגיע הזמן לעזוב. אני יכולה להוציא את ההיגד שאומר משהו כמו, אני מסכימה ומאפשרת בזמן שנכון לו להגיע אליי למעבר הדירה, שיהיה בקלות, ללא מאמץ, בסבבה, בכיף, ושהדירה הבאה שלי תהיה בול מה שאני אוהבת. זה משהו שהוא מאוד מאוד שונה ממה שאני בדרך כלל אומרת, אני אומרת דברים לא, הכי לא כאלה, בוא נגיד ככה. והם הסבירו לי את הדבר הזה, כי חשבתי על כל המקומות שהצלחתי לשנות, והצלחתי לשנות כל כך הרבה דברים בחיים שלי. אז הם אמרו לי, את נעזרת בנשימה, ובמה שאמרת, את אמרת פרשנויות אחרות לגמרי ממה שהיית מורגלת, ולכן יכולת לעשות כאלה שינויים שהם שינויים מרחיקי לכת. אז תנסו את זה, ותכתבו לי בתגובות מה אתם חושבים על זה, ואם זה עבד לכם, אני ממש אשמח לשמוע. מי שלא יודע, יש לי עוד ערוץ ביוטיוב, אני אפרסם לכם אותו, מי שרוצה קצת לשמוע על יחסים רעילים, ועל כל מיני תכנים שיש לי בקליניקה שאני מביאה שקשורים לנפש האדם, ואיך אני עובדת עם זה. וכמובן, מי שרוצה להגיע אליי, כל הפרטים שלי נמצאים בתחתית הסרטון. עוד משהו חשוב לי להגיד לכם, מי שלא מכיר את הערוץ טיקטוק שלי, אני עושה שם המון שטויות, המון צחוקים, זה נשמע קצת שונה ממה שאני מדברת ביוטיוב, ואני משתמשת בהמון שירים בשביל להעביר את המסר. שירים זה אחד הדברים הכי שעושים שינויים, שמעלים לנו את התדר, שמעוררים ומאירים את התאים שלנו לשמחה, שמחה בלב. אז כדאי לכם להיכנס ולצפות בסרטונים האחרונים. זהו, סיימתי את ההודעות. שיהיה לכם שבת שלום, ונתראה שוב ממש בקרוב. ביי בינתיים. להתראות.